כמה שהרב הדין שנא את היום הולדת שלו. שרה, נכון? כמה הרב שנא את היום הולדת שלו. מוזר שאנחנו חוגגים לו את היום הולדת פעם ראשונה, שנה ראשונה שהייתי בישיבה, לא אגיד לכם לפני כמה שנים זה היה, אז אמרו הרב מאיר רבי אמר בוא נחגוג לו, בוא ניסע אליו למכון, נחגוג לו את זה, והוא כעס עלינו כל כך, שאנחנו צוחקים עליו, שכאילו הוא לא עשה בחיים שלו כלום, ואנחנו חוגגים את היום הולדת שלו, כאילו זה לעג לרש, כאילו ככה. עכשיו אני לא האמנתי לו, בגלל שכבר אז הוא הספיק הרבה מאוד, יותר מחיים של כמה בני אדם, אבל לאט לאט במשך השנים ראיתי שבאמת הוא באמת חי בתחושה ביום הולדת שלו, שהוא לא הספיק בחיים שלו לעשות כלום, אז הקדוש ברוך הוא יצירתי, והתברר שחוגגים מציינים את היום הולדת שלו, ולאו דווקא את היורצייט. אז בסדר, אז לכבוד האירוע ולכבוד עם ישראל בכלל. אז אני עשיתי את הרעש. אז שוב, זה לא שיעור, זה סוג של סדנה, איזה עצה שיש לי איך לעבוד עם, איך להפוך, רבי נחמן דיבר על זה, להפוך את התורות לעצות ואת העצות לתפילות. אז פה יש איזה עצה להפוך את שלום שירה, להפוך את התלונה, להפוך תלונה לתפילה. אז לצורך כך אני צריך מישהו שיתנדב, או מישהי שתתנדב, שאפשר יהיה לעבוד על זה, להראות דוגמה. בדרך כלל המתנדב הראשון הוא קצת בעייתי, אז אם אפשר שהמתנדב השני יתנדב ראשון. ואחרי זה אנחנו נעבוד על זה בחברותות, זאת אומרת, אז תבדקו שאתם יושבים על יד מישהו שאתם רוצים לעבוד איתו, להתכנס בצורה כזאת אחרי זה, בסדר? אז זה הסטינג, זאת אומרת שאם מישהו לא נוח לו, יש פה עוד שיעורים מסביב שלא צריך כל כך, יותר קל להקשיב וזהו. אז בסדר, זה מקובל על דעת האחי, מה שנקרא? בסדר. אז מי מוכן להתנדב? אתה מוכן להתנדב? זה כולל. זה כרוך. כן. זה סוג של עבודה אישית, ראשונית, לא יותר על המידה, אבל היא בעצם מזמינה לעבודה אחרי זה, לעבודה שוב עוד יותר אישית בחברותות. בסדר? אז מישהו התנדבת? כן, בסדר. לאט לאט. אז בסדר, אתה מוכל לגברת? בסדר, מה שמך? דליה. דליה. בסדר, שלום. אז אני שואל את דליה, קודם כל, האם יש לך תלונה? מתחשק לך להתלונן על משהו? לכאוב. אבל אני בכל אופן רוצה להתחיל מתלונה, זאת אומרת, ברור שהכאב נוכח. אבל השאלה אם יש לך, תנסחי את זה בצורה של תלונה. זה יכול להיות על ה... למה שוב מתחילים להאשים ולהתלונן מה שהיה בתוך המלחמה, ועדיין עוד פעם יש את המחלוקת הזאת. למה זה ככה? זה התלונה. זו תלונה בסיסית כזאת. למה זה קורה? את רוצה להתלונן על מישהו מסוים אפילו, שלא על מישהו מסוים. בדרך כלל יש את מי להאשים, אז את לא מאשימה מישהו מסוים, כאילו זה סוג של הרגשה כזאת,
למה זה קורה? מה, אנחנו לא יכולים להתגבר על עצמנו? כן. שראיתי שעדת אביב פרסמה, שהיא לא תסכים השנה לפתוח עוד פעם תפילת ציון בחוץ. אמרתי, מה, מזה זה התחיל, ועכשיו זה התחיל, אז הנה. אמרתי, שומו שמיים, מה? אז הנה, אז יש לנו כבר מישהו שאפשר לתלות עליו קצת, בסדר, זה בסדר, אז יש עיריית תל אביב. הרי הכל התחיל מהעניין של המחיצות הזה, השטות הזאת, מה? אז איך שומו שמיים, איך עוד פעם, איך עוד פעם. אז זה תכונה מאוד מאוד טבעית לבן אדם להתלונן, זאת אומרת, זה משהו מאוד ראשוני, יש לנו את היכולת הזאת להתלונן ולהתלונן ולהתלונן, ולפעמים זה בסדר, אם מישהו, זה כנראה יש לזה איזה תפקיד של הוצאת קיטור, או יש לזה תפקיד חיובי, ולכן לא כל פעם צריך לעשות עם זה עבודה, אבל לפעמים מישהו, אני שואל אותו, את רוצה דליה לעבוד עם התלונה הזאת קצת, זאת אומרת לא להישאר במצב רוח של התלונה, את רוצה, כן? בסדר, את לא חייבת, אז אני מנסה לתמצת את התלונה הזאת לשורה אחת. אז מה התמצית של התלונה? אנחנו חוזרים למחלוקת שוב. למה זה אנחנו חוזרים למחלוקת שוב? אז עכשיו אני רוצה להפוך את התלונה פשוט לבקשה. או, כן, אז בואי נהפוך את זה לתפילה. אני מציע לך, בואי את התלונה הזאת עצמה תנסי לבקש מהשם, אנחנו נדבר איתו, אני באופן כללי נמצא איתו בקשר, אז אני יכול להעביר את הבקשה שלך אם את רוצה, בסדר? גם מצוין, יופי, בסדר, חשבתי שאת זקוקה, אני מתפרנס מזה, פשוט יש אנשים שמתפללים על פרנסה, רובם אני מתפרנס מהתפילה, זה הרבה יותר מוצלח, אז אני שואל אותך דליה, מה בעצם הבקשה שלך מהשם? שיעשה משהו. ייקח אותנו, ככה כמו שאנחנו, את כל הילדים שלו, ויבוא לשכון בתוכנו. כן. אתה שומע? תיקח אותנו, כמו שאנחנו, כל הילדים שלנו, תשכון בתוכנו, בית המקדש, בתשעה באב כבר יכול להיות הדבר הזה. קדימה. זה בעצם הבקשה. זה בסדר. הקדוש ברוך הוא שומע בקשות כאלו, הוא יודע לעשות עם זה הרבה דברים, יש לו ניסיון, הרבה שנים, הוא יכול לעשות את זה. אבל לפעמים כדאי עוד טיפה להעמיק את הבקשה, כי כשמגיעים באופן יותר מדויק, אז זה עוזר לו. כי לפעמים זה נשמע בצורה כזאת כללית, אז לכן אם אפשר לדייק את הבקשה, והאופן שאני רוצה להציע לדייק את הבקשה, זה על ידי שאלה פשוטה, זאת אומרת הפעולה הזאת, ככה גם נקראת הכותרת של הסשן הזה, של הדבר הזה, קראנו לזה יעילות תפילות. יש פה דולה בקהל? יש דולה? אין דולה בקהל? אז דולה, מה זה דולה? מה זה דולה? מלווה את הלידה, מלווה את הלידה. אז יש עכשיו, מי שרוצה אחרי זה אפשר להירשם, יש לנו סדנה של 2 זה לוקח, של תפילה דולה. מה זה תפילה דולה? זה דולה של תפילה. זאת אומרת, גם אדם זקוק שהתפילה שלו כמו גם תינוק, הוא נמצא בפנים, יש איזה תהליך טבעי, אבל לפעמים צריך לילד אותו. אז אני אשתדל דרך דליה, לילד לדלות את התפילה של דליה. זאת אומרת, עוד טיפה. אז השאלה, שאלה מאוד פשוטה, אני אומר, את פונה לקדוש ברוך הוא, ואת אומרת, יאללה, בוא תיקח את כל הילדים שלך, תשכון בתוכנו, תבנה כבר את בית המקדש. שאלה מאוד פשוטה, כך שמה?
הוא יעשה את זה, ואז, אין לו בעיה לעשות את זה, ואז מה, לא תהיה מחלוקת? לא יודעת, יש חיבור בין שמיים לארץ, אנחנו נחווה משהו שעוד לא חווינו. אז בעצם הבקשה היא לא רק שיקח אותנו ויעשה את זה, אלא בעצם, ואז יהיה, כי את יודעת, כל מיני אנשים, כשהם רוצים את בית המקדש, יש להם לנגד עיניהם כל מיני דברים. יכול להיות שמישהו אומר, תבנה כבר את בית המקדש, ונוכל להריח את הקורבנות כבר. אני מחכה לריח הזה של הבשר בירושלים, שהתפשט על כל העיר. תחיית המתים. אז כבר קפצת כמה, אז קודם כל, אבל לפני זה, בואו לא נעשה דילוגים. אמרת שבעצם את רוצה את בית המקדש כך שחיבור שמיים וארץ. ואז, שיהיה חיבור שמיים וארץ, מה יקרה? מה את רואה לנגד עינייך? את אומרת, אני לא יודעת, אמרת את זה, רמזת את זה, אנחנו לא יודעים איך זה ייראה. אני מניחה שתהיה מציאות קצת יותר גאולית, יותר רגועה, אנחנו יותר שלווה, נהיה מונחים על מקומנו. נהיה מונחים על מקומנו. אנחנו לא מונחים על מקומנו. ראיתי איזה מישהי פרסמה שורה כזאת, תחשבי על הרגוע מכל. אז זאת אומרת, זה מה שהיא כתבה. צריכה לחשוב על הגרוע מכל, זה גם אופציה, אבל אפשר לחשוב על הרגוע מכל. זה מה שדליה אמרה, שהיא רוצה שיהיה איזה סוג של, שנהיה במקומנו. זאת אומרת... קשר ישיר איתו, שנוחה שהתפילות באמת יגיעו אליו, נכון אנחנו לפתות מגיעות. זאת אומרת, התפילות, אנחנו לא יודעים לאיפה הן מגיעות, מתפזרות, ובית המקדש, ושהוא יבוא לשכון בתוכנו, אנחנו נהיה יותר על מקומנו, ויהיה קשר פשוט בינינו לבינו, נוכל להרגיש שהוא שומע אותנו. כן? רוצה עוד טיפה להתקדם, או שזה מספיק טוב כבר? זה התפילה בתור, אני שואל אותך, בתור תפילה את מרגישה שנולד פה משהו? כן, בסדר, בסדר. אפשר עוד לחדד, אפשר, אבל אני מניח לזה כרגע. זאת אומרת, בעצם מי מוכן להגיד לי מה הוא ראה מהצד? עשינו דבר מאוד מאוד פשוט. מה התהליך שעשינו? מישהי מוכנה לשקף את זה בצורה פשוטה. מה ראית? אני רואה שאת רוצה, כן. איך קוראים לך? חמדת, בבקשה. לקחנו תלונה, כן. הפכנו אותה לבקשה. כן. כן, מה עומד מאחוריה? כן, מה בעצם? אני רוצה קולה, למה? יפה. למה את רוצה קולה? פעם עשיתי סדנה כזאת עם מישהו בבית כנסת בארצות הברית, לימדתי את זה, ואז ביקשתי ממישהו שתתחקר אותי, אז גם אני אמרתי כמו קולה, אמרתי סתם, אני רוצה רכב חדש, כאילו. אז היא שאלה אותי, כך שמה, כל אחד יש לו סיבה אחרת למה הוא רוצה רכב חדש. אז אמרתי, אני רוצה להרגיש כשאני נוסע, שאני נמצא במקום שלי, שאני לא רק רוצה לנצח את הווייז ולהגיע, אלא יש לי רכב כזה עם מוזיקה טובה וכיסא טוב, שאני, גם אם אני תקוע בפקק, שזה בסדר. אז היא שאלה באופן טבעי, כך שמה, אז בעצם יצא לי שאני, בעצם ככה אני רוצה לחיות, שאני בעצם לא ממהר לשום מקום, הגעתי אל היעד כבר, אני לא נמצא בריצה. אז יצא אני מספר את זה כי בסוף השיעור היא ניגשה לרב של הבית כנסת, היא אמרה אולי בכל אופן נקנה לרב זינגר רכב חדש. בסופו של דבר יצא מזה תרומה של $52 לישיבה, קיוויתי שהיא יותר, אבל זהו, כך שמה, זה מה שיצא. אז לפעמים, אני מביא את זה כדוגמה, כי לפעמים, כך שמה הוא לא מבטל, הוא לא חייב לבטל את הראשון. לפעמים, כך שמה הוא כבר לקח את הבית המקדש למקום, כאילו, כן, כבר לקח את זה אם היינו ממשיכים, היינו מגיעים לתחיית המתים כבר, אבל עצרתי לפני זה. אז זהו. אז מה שאני מבקש כרגע, זה שאני אחלק את הדפים שיש לי בדיוק את ההנחיה של זה. אנחנו, אחרי זה, שלב ב' גם נציע דרך להתפלל את זה, כאילו, כי זה מכיוון שזה הופך להיות כל כך קומפקטי. אחת הבעיות של יהודים, שכמו שאומרים בדיחה כזאת,
ברוך הוא הלך לכל העמים והציע להם את התורה, הם אמרו, מה כתוב בפנים? לא תרצח, הם לא רוצים, לא תנאף, הם לא רוצים. בא ליהודים, הם שאלו, שאלה ראשונה, כמה זה עולה? אז אמר, זה בחינם, אמרו, תביא 2. אז ככה גם בתפילה, אנחנו מתפללים, באים לקדוש ברוך הוא מבקשים משהו, אבל רואים שזה בחינם, אז כבר מבקשים 18, 19, ואז הסכנה של זה, הבעיה שבזה, שאנחנו לא הולכים עד הסוף, כאילו, עם הבקשה, אנחנו אומרים, תביא, אבל כשאדם באמת רוצה משהו אחד, אז זה עוזר להעמיק בזה, ולהפוך את זה לתחנונים, ולמשהו שאני באמת מבקש, אז לכן התהליך הזה של עילוי תפילה הוא מאוד מאוד חשוב, לעשות אותו דווקא עם אחד, ולא לנצל את ההזדמנות להגיד, בהזדמנות החגיגית הזאת, תביא עוד. זה חלק מהעניין. אז אני מחלק פה את הדפים, אני מקווה, אני מתפלל להשם שיהיה מספיק, זאת אומרת שזה אומר שאולי חלק יברחו, ותנסו לתפוס איזה חברותא אפילו שרירותית, שאתם מרגישים איתה, כדאי שבכל חברותא יש אחד טיפה יותר מבוגר ואחד יותר צעיר, אז שיותר מבוגר יש לו יותר ניסיון, הוא יילד את הצעיר, ואחרי זה, אם תספיקו, תהפכו צד, אבל אני ממש מבקש לעשות את זה בסבלנות, לא ממהרים לשום מקום, פשוט לאט לאט, להקשיב לתלונה, לא למהר להפוך את התלונה לבקשה, להקשיב לתלונה, זו הזדמנות טובה, אם מישהו לא שמע היום תלונות, אז אדם בצל שדי תלונן, אדם צריך כל יום כמה תלונות להקשיב להם, ורק כשאתה מרגיש שהתלונה היא כבר בשלה, אז תשאל בנחת, היית רוצה להפוך את התלונה לבקשה? יכול להיות שמישהו יגיד, לא, אני שמח להתלונן. אז זה בסדר גם, זה בסדר. אבל אם הוא היה רוצה, אז יש את התהליך פה. מישהו רוצה לשאול, רק עמוד הראשון, הצד השני נהפוך צד אחרי זה לחלק. אם מישהו יש לו שאלה או משהו כזה, שיצביע ואני אגיע בשמחה. איזה כיף. קוראים לדבר הזה, מי שלא יודע, קוראים לזה תפילותא. יש חברותא, תפילותא זה לא פחות חשוב, שאדם יש לו תפילותא, שיש לו מישהו שהוא חברותא שלו להתפלל, מה? תפל לו? הוא מפלל לו, זאת אומרת ש... עשית פה עוד מילה, מה? הלא נוכח? כן, הלנוכח, הלנוכח, יש כאילו לנוכח אשתו, כן. אז אני מציע בכלל, זו הצעה טובה שלאדם יהיה לו תפילותא. שמישהו שהוא, חברותא זה המצאה גאונית, כאילו של עם ישראל. אז תפילותא זה עוד שלב, שאדם יש לו מישהו שהוא יכול להתלונן לפניו, והחבר שלו, התפילותא שלו לא ייתן לו עצות, ולא יסביר לו מה צריך לעשות, כי הרבה פעמים בעצות, יש בזה ביקורת, כן? אני אומר, אני במקומך הייתי עושה ככה, חבל שלא עשית ככה, לקחת את זה למעלה, זה. אז מי רוצה לשתף ממש בקצרה, 2 דקות, משהו, נאסוף טיפונת, משהו שנפתח לכם בתהליך הזה, מישהו רוצה לספר משהו שנפתח, או איזו התעוררות למשהו, קושייה? כן, בבקשה, יופי. כשרב שואל ומבקש שיהיה זה, כבר מצוות צדקה מקיימים בזה. אז בבקשה, כן. ראיתי מה מתחולל בי בקרבי, שכמה בא לי להעיר, וכמה שאני לא יודעת להקשיב. אבל גם זה סוג של ביקורת. כן, כן, בסדר, זאת אומרת, ראיתי שלא פשוט לי להקשיב, פשוט רציתי כאילו כבר להגיד לה משהו, תעשי ככה או תעשי ככה, כן?
לנתח אותה, אבל... בדיוק מאיפה זה בדיוק, בא, כן. והצורך להיות בהקשבה, זה... למדת את זה, כאילו שמת לב לזה, שלא... עכשיו שאני לא יודעת. עכשיו כן. אני מבינה שאני צריכה לעבוד. בסדר, בסדר. ושאת יודעת. בכל אופן, עובדה שעשית. בסדר, תודה. זאת אומרת, הצד של התפילות, זה לא, שמתי לב שזה לא פשוט רק להקשיב. יופי, תודה. עוד, שמתי לב למשהו. כן, תודה. הרגשת את הרגש של התלונה שלך. איך זה קרה? ככל שזה התקדם, פתאום הגעתי לרגש, הרגשתי את הרגש. בהתחלה... זה מוכר לי, אבל לא חשבתי שהוא תלונה. לא חשבת. התלונה הזאת הייתה נראית משהו ספציפי, משהו מסוים, ופתאום כשנכנסת והעמקת בה, הרגשת פתאום את הרגש הזה. וואו, תודה. כן, בבקשה, חמדת. כן. הרגשתי שיקוף כזה. זה כזה, התלונה שאני אומרת, בעצם משקפים לי אותה, וצריך הרבה גם כאילו יותר מדי, כאילו יותר מכוונת. דרך הפעולה הזאת של ההקשבה והשיקוף, אז הרגשת שאת מבינה את זה יותר, מחדדת יותר, כן. יופי. עוד? מישהו שם לב? שמתי לב? כן, בבקשה. התמונה היא כמו יותר בצד של הכאב, של המחלה, והתפילה יותר בצד של הריפוי, של הפתרון. בתפילה כבר יש את ההתחלה של הריפוי. כן, התלונה היא הוצאת הכאב, והתפילה יש בה כבר את הריפוי. תודה. עוד מישהו? מי זה? אני לא רואה. בבקשה, כן. שמתי לב, אני הייתי מקשיב, שמתי לב שאני מצליח להקשיב. זה לא מובן מאליו, אתה אומר. לא חיפשתי פתרונות, פשוט הקשבתי. יפה, יפה. שמת לב לדבר הזה עצמו, שאתה יודע להקשיב פתאום, אתה רואה? אז שמתי לב, זה חידוש, אני אומר, לא, בדרך כלל הייתי חושב שאני רוצה לתת פתרון, אנחנו אנשים טובים, אנחנו רוצים לעזור, אבל לפעמים, אני ראיתי פעם בישיבת שובו בנים, זה היה לפני הרבה שנים, ראיתי פתק, אני זקוק דחוף ל3,000 שקל, אשמח מאוד אם מישהו יוכל להתפלל עליי. אז מאוד מאוד נהניתי מזה, זאת אומרת שזה, יש עזרה, שאתה לוקח ממישהו את התפילה, אתה אומר לו, נתפלל לך באמת ובתמים, הדבר הזה הוא באמת עזרה, ואני באמת רוצה להציע, כרגע אנחנו לא נספיק ממש, אני עכשיו רואה שנתנו לנו, ביקשתי 2.5 שעות, נתנו לי 3/4 שעה, אז את היתר תצטרכו להשלים בבית, אז אני כן רוצה להציע תבנית של תפילה, שהיא, מי שיעשה את זה ככתבו וכלשונו יראה ישועות, בסדר? אז אבל רק צריך לעשות בדיוק לפי ההוראות, לא חלילה לשנות, כי זה קריטי, אתם יודעים שפה אתה מכוון משהו למטה, אז למעלה זה צובר פער גדול, אז צריך לדייק. האופן שצריך לעשות את זה, זה מפורט פה, אבל אני נותן לכם ממש בקצרה, זה 6 תודה בש. ברור, זה ראשי תיבות, מיד אנחנו נפרט אותם. רוצים לחזור אחריי אחרי זה? 1, 2, 3, 6 תודה בש. עוד פעם, כדי שזה לזכור את זה לגמרי, 6 תודה בש. זהו, מישהו רוצה שאני אפרש את זה או שזה מובן? בסדר, אז זה אופן מסוים. בעצם זה בנוי על איך שהתפילות בנויות, אבל מכיוון שאנחנו כבר כל כך מצוות אנשים מלומדה, רגילים, אז אנחנו לא שמים לב למבנה הגאוני של התפילות הקבע. 6 תודה בש זה פשוט דבר ראשון, זה חשוב מאוד עם מי אתה מדבר. קדוש ברוך הוא יש לו מלא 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 שמות. מישהו מכיר אחד השמות של הקדוש ברוך הוא? למשל, מה? ידיד נפש. מה עוד? מקום. עוד? אמא. אלוהימה, וואו. תתה ואלוהימה. אבא רחמים. שמע קולנו זה כבר הבקשה.
אבל שומע תפילות, שומע תפילות. יש הרבה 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 שמות, וכל פעם שאנחנו פונים בפנייה, מכיוון שמאוד התפילה בעצם עניינה פנייה בראש ובראשונה, אנחנו פונים, ומאוד מאוד חשוב בפנייה להגיד אל מי אני פונה, כן? מה הפנייה שלי? אז הקדוש ברוך הוא אחד, זה ברור, אבל בת קול, מצוין. מזמן לא היה לי תלמיד כזה שהפריע לי באמצע השיעור בצורה כזאת. אז לכן אחד מהשמותיו של הקדוש ברוך הוא זה אל. למה קוראים לו אל? כי פונים אליו, כן? זאת אומרת, זה הדבר המרכזי. זה, השם לא אוהב שמדברים עליו, כמו שאף אחד לא אוהב שמדברים עליו. הוא אוהב שמדברים אליו. אז לכן, אם אנחנו פונים אל השם, אז אנחנו אומרים, תתה, ריבונו של עולם, השם יתברך, וכן הלאה וכן הלאה, השם שיוצא, ואם אדם יש לו שם זמין, הרבה פעמים זה גם מושפע מאופי של הבקשה. נגיד שאני רוצה לבקש מהקדוש ברוך הוא שירפא את הפצועים שנפצעו אתמול בעזה, אבל אז אני לא אבקש שובר אויבים מחנה יזידים, למרות שאני רוצה שהוא ישבור אויבים מחנה יזידים, אבל לבקשה של התפילה זה יותר מתאים להגיד רופא חולה עמו ישראל, שם רופא מרפא, רופא חולים, וכן הלאה וכן הלאה. אז זה השין, השין הראשונה זה השם, השין השנייה שבח. מה זה שבח? מה זה שבח? לא תודה. השבח הוא לא תודה. השבח מה? כן, אנחנו משבחים את השם על משהו. לא משנה מה. העיקר שיש איזו תחושה של איך אני יודע שמישהו אמר שבח. אם מישהו מבקש בקשה או ברכה, אנחנו אומרים אמן. אם מישהו אמר שבח, מישהו רוצה להגיד שבח על השם למשל? משום מקום. גיבור. עוד טיפה, משהו. חיים מתים. השם. ערך אפיים. אז התגובה לזה היא וואו. בעצם. אם אני מרגיש רצון להגיד וואו, אחרי זה, זה סימן שהוא וואו. מי רוצה להגיד משהו על שם שהוא וואו? מה? משגיח עלינו. משגיח. מה? מלא רחמים. וואו, וואו. חיים מתים בעזרת השם. וואו. יש פלגאים. אז לכן, אחרי שאמרתי את השם אני אומר שבח. ואז מאוד חשוב להגיד תודה. לא חייב להיות קשור. הוא לא חייב להיות קשור, אבל הרבה פעמים כשזה נהיה אורגני יותר אז השבח הוא כבר נהיה. אבל וואו, בטח. יש הרבה שבחים לשם. מה שאת אומרת, זה ודאי מכבד. למה שלא יכבד אותו? באופן כללי, השבח עניינו לא רק לכבד את השם, אלא גם ליצור את הקשר. את מה? קשר, כן, סוג של הקשר איתו, כן, שאני בעצם אומר וואו. ואז מגיע תודה. תודה זה כבר משהו שאני עוזר לי להרגיש בכאן ועכשיו שלי. עוזר להרגיש בכאן ועכשיו שלי. שאני אומר תודה, מישהו רוצה להגיד תודה על משהו? תודה שהגענו לפה, תודה שהשיעור נגמר עוד דקה. תודה. מי אמר את זה? תודה כן, שהשם שוחח עלינו גם, כן. יש לנו בכל אופן ביטחון. כל גויים סבבוני, בשם השם כי עמילם. סבוני גם סבבוני, בשם השם כי עמילם. סבוני כדבורים, דועכו כאש קוצים. אז יש לנו איזה הרגשה, זה לא משום מקום, גם זכינו לראות לפני כמה זמן שהם רצו כולם, כל הטילים היו עלינו, והשם, אם הוא רוצה, בשם השם כי עמילם. אז יש לנו איזה ביטחון בכל אופן שמאפשר לנו לצאת מהבית,
אנחנו לא חיים בהיסטריה רק ובפחד, כי אנחנו אומרים, השם, אז יש לי תודה על זה שאני כאן, תודה על זה שאני מוגן, תודה על זה שיש לי ברוך השם א' ב' ג' ד'. הרגשת התודה היא מאוד מאוד חשובה כדי שהבקשה לא תבוא כביכול כתלונה. הרבה פעמים שאם הבקשה מגיעה תביא, אז זה נראה כאילו אני רק מדבר מהחוסר. אם אני אומר תודה קודם, אז אני קודם כל אומר, קודם כל תודה. אני מודה על מה יש לי הרבה מאוד דברים. בימים אלו אני נוטה לציין את זה, שאני להגיד תודה, אז זכינו לחגוג לאמי היקרה 100. היינו רק אחותי ואני והילדים שלנו, בסך הכל היינו 100 איש, עם החימשים שלה, של אמא שלי. וכל המשפחה שלה הושמדה באושוויץ, יימח שמם וזכרם על ידי הצורר, והיא נשארה לבד כמעט. שתי אחיות, סיפור. כמו הסיפור שיותר. אז כשאני נוסע אליה, והיא שמה את הידיים על הראש שלי, אז אני מקבל איזה פרספקטיבה, אז אני יכול לא להגיד על זה תודה, אז אני אומר תודה על מה מאיפה לקחת אותנו. אם מישהו היה לוחש לסבא שלי, שאני נקרא על שמו, כשהוא נכנס לשערי אושוויץ, היה אומר לו, תשמע, נכון שזה נורא ואיום, נכון, אבל יהיה לך נכד אחד, שהוא יגור בתקוע, ויהיה לו בחצר גפן ותאנה, כמו שכתוב בנביאים, איש תחת גפנו ותחנתו, ויהיה לו עוד, אני לא רוצה להגיד תודה פה לפני כולם, אבל אני אומר לקדוש ברוך הוא תודה על הרבה דברים שיש לי להגיד עליו תודה. אז עכשיו כשאני מבקש שהוא בשביל דליה, זה לא בשבילי, אבל בשביל דליה, שהוא ישכון בתוכנו ויהיה לנו חיבור. מה היהודים מתפללים? תראו, יש פה סתם איזה, באופן מקרי, דליה ישבה פה, מה היא מבקשת? הייתה יכולה לבקש רכב. היא ביקשה משיח, היא ביקשה גאולה, וכולנו יש לנו את הדבר הזה. אני הייתי מאוד מאוד מתרגש לעשות סבב ולשמוע את כל הבקשות של כולם, אבל נשאיר את הכבוד הזה לקדוש ברוך הוא. אז הוא שומע את כל הבקשות שלנו. אז לכן התודה היא קריטית, כדי שאחרי זה הבקשה תבוא על מקום של משהו קיים, לא תבוא משום מקום. כי התלונה בדרך כלל היא כאילו שוכחת את כל מה שיש לי. אדם שחסר לו כמו ילד קטן, מישהו ראה, כן, ברמי לוי, סצנה כזאת, שילד לא קיבל את הבמבה המסוימת שהוא רוצה, סוף העולם, הוא משתתח שם, אמר, תגיד תודה. נכון, את צודקת, אבל לכן, אם אין פניות, אז אין פניות, אבל אם אתה, לכן אמרתי, מי שילך לפי הכללים יראה ישועות. אז אם את אומרת, אין לי פניות, אבל הרב אמר, אז אני עושה לפי מה שהרב אמר, אז זה מאוד חשוב. את צודקת שלפעמים אין פניות להגיד תודה, אבל אין מה לעשות, יש לך על מה להגיד תודה. יש לכם להגיד תודה? בטוח. אז לכן התודה היא חשובה, ואז מגיעה הבקשה, שוב, אם זה על עצמי, זה בסדר, אבל בזה אני מסכם כמעט, אני אומר, תראו, זה מעניין מאוד, יותר קל להתפלל על מישהו אחר מאשר להתפלל על עצמי. למה זה? אפשר להסביר את זה בעריכות, למה זה. אבל אנחנו לפעמים על עצמנו כבר התייאשנו, כבר מאלף ואחת סיבות, אבל להתפלל על מישהו אחר, אני מוכן בשמחה, לשים את כל הלב שלי בשבילו. ולכן אם עושים את זה אחד על השני, כן, זה יפה. למרות שזה יוצא, אבא שלי עליו השלום היה מספר סיפור ששניים הלכו בדרך ואחד ראה צפרדע, אומר לו, אם אני בולע את זה אתה משלם לי 100 שקל? אומר לו, בטח, בלע את הצפרדע. אחרי זה ממשיכים ללכת, השני אומר לו, אם אני בולע את זה, את הצפרדע, אתה נותן לי 100 שקל? אומר, בטח. בסוף הם מצאו פתאום ששניהם אכלו צפרדע ולא הרוויחו אגורה אחת. אז לכן הפוך, על תפילה, אם אני מתפלל עליך, אתה נותן לי 100 שקל? אפילו בחינם אני מוכן להתפלל עליך. אני מתפלל עליך, אני מוכן בשמחה, תעזור לי רגע. נסיים בסיפור, סיפור אמיתי, היה לי פעם אחת עשיתי איזה דבר כזה, כמו זה באיזה מקום, ואז משום מקום נפלה עליי איזה צרה,
לא ידעתי מה לעשות, לקחתי את הנכדים, הלכתי לעוז וגאון, מי שמכיר את המקום שם, יש גם פארק מאוד מאוד יפה לזכר הנערים. הלכתי לשם, אמרתי, נראה, אולי הקדוש ברוך הוא ישלח לי עצה, משהו. פתאום ניגש אליי איזה מישהו עם כוס קפה, ואומר לי, הרב, אני זוכר עשית לנו פעם את הסדנה הזאת, זה מאוד עזר לי, אז אני נותן לך כוס קפה בשביל זה. אמרתי לו, רגע, אתה נמצא פה עם אשתך, אני רואה בדייט, תבקש ממנה רבע שעה אם הוא מוכנה לשחרר אותך. ואז הוא היה מוכן, הפלתי אליו את כל הצרה שלי, אמרתי לו, עכשיו תתפלל, אמרתי לו בדיוק איך להתפלל, אמרתי לו, תתפלל עליי על הדבר הזה. ואני לא יכול להסביר לכם כמה זה עזר לי. קודם כל זה הוריד את זה ממני, כי העברתי את זה ממני אליו. זאת אומרת, הוא עכשיו צריך להתפלל עליי. היה לי כבד מאוד, לא יכולתי להתפלל, זה היה תקוע, כמו שאמרת. לפעמים אין פניות, אז לכן מישהו אחר יכול לעזור לך בזה. מחרת התקשרתי, לקחתי מספר שלו, זה היה נס, היה מויפת, זה עזר באמת בצורה פילית, זאת אומרת, לא... אז לכן, תנצלו את ההזדמנות הזאת. והשין האחרון, 6, תודה בש. בש זה הבקשה, השין האחרונה, שקט. כדאי, אחרי שביקשנו בקשה, להיות קצת בשקט. הרבה פעמים מגיע הסוג של תשובה. אני לא לוחץ על זה, אבל אם ממתינים, לפעמים הקדוש ברוך הוא רוצה להגיד לנו משהו, אבל אין לנו זמן, ב-18, כנראה, אתה חונן אדם דעת ומלמד לאנוש בין חונן איתך, חוכמה בינה אדם חונן הדעת תשיבנו. הקדוש ברוך הוא אומר, רגע, אני רוצה, תן לי לענות לך, ביקשת, הוא רוצה להגיד לך, תשמע, תפתח את הספר הזה וזה, זה יעזור לך, אבל אנחנו כבר נמצאים בהשיבנו, ואחרי זה ברפאנו, ואין זמן, אז צריך לשים רגל בדלת, ולחכות דקה, ולתת לקדוש ברוך הוא גם להגיב, ולפעמים גם עונה. בשורות טובות לכל עם ישראל, בעזרת השם, תודה רבה, הרבה ברכה, בשורות טובות, שיתהפך הכל לטובה.